החווה שלהם, היו שם ערוגות פרחים, והיה, מסביב לערוגה היה איזה מעקה נמוך, ובמעקה היו חורים בשביל מים, בשביל ניקוז. האמא הזקנה כבר באה לבקר אותם שם, היא הסתכלה על זה ואמרת, זה חרכי ירי, שאם יבואו ערבים, אתם תוכלו לראות עליהם. אותה אמא שהיא רבה עם כל המושב, היא הכניסה לילדים שלה מלידתם פחד מפני ערבים. הערבים עומדים לבוא ולהרוג אותנו. Sharon was born in 1928 in the remote and poor village of Kfar Malal in what was then Palestine. The village belonged to the labor movement, but Sharon's parents refused to cooperate with its communal framework. In this socialist community, the individualistic Sharons were the only ones to fence off their house. אריק גדל עם זה שהוא חלק מהמלחמה של ההורים שלו נגד האסטאבלישמנט, נגד כל הקבוצה, נגד הקולקטיב, והוא צריך ליצור דברים, ולא לקבל דברים כמו שהם. Sharon's childhood experiences of not quite belonging in his home village had a profound effect on the farmer soldier to be. ההורים של אריק היו חברי מושב. אבא שלו היה אגרונום, אבא שלו אהב סדר, והיה משתדל לדאוג שבאמת יהיה סדר במושב. למרות שהוא לא היה כל כך אהוב, אבל סך הכל התייחסו אליו בכבוד. וזה בעצם אומר כמעט הכל. כולם היו פה אנשים חזקים, כי מי שלא חזק לא החזיק מעמד. היו בכל הבחינות חזקים, גם ברוח וגם בנפש. לא היה חוכמות. מי שלא היה חזק אז היה נגמר. אריק היה המדריך שלי בגדנ"ע. הוא היה שונה מכל המדריכים שכבר אז הוא התגלה כשהוא היה בעל יוזמה, ועשינו דברים בתור נערים שהיו מעל ומעבר למה שהמדריכים האחרים עשו. וזה היה פרי יוזמתו. כל מיני פעולות בלילה, ללכת לסיורים למקומות יותר רחוקים, היה שולח אותנו כיחידים, בודדים, ללכת לסייר וגם בשטחים לא ידידותיים, נגיד ככה. Unfriendly areas meant neighbouring Palestinian Arab communities, witnessing Jewish settlement of land they'd inhabited for hundreds of years. Some local Arabs sporadically attacked Kfar Malal. Sharon's Home Guard activity in his teens, before the State of Israel was born, was the start of a long military career. It was almost cut short when he was badly injured in Israel's 1948 war with the Arabs. A disorganized high command had sent ill-prepared troops into battle. Following the war, Sharon stayed on in the army. In 1953, aged just 25, the ambitious Major Sharon was given command of a small, secret retaliation unit, 101, mounting reprisal raids of dubious legitimacy in response to Arab attacks. אריק שרון הוא הקים את היחידה. אי אפשר היה למצוא מישהו מתאים כמוהו, ודאי שלא יותר ממנו, לעניין הזה. כי אריק שרון היו לו תכונות, לא סתם הוא גם היום ראש ממשלה, הוא היה מנהיג מטבעו. ידע להחדיר לאנשים את התחושה שהכל מונח על הכתפיים שלנו, ושאנחנו, אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. יוזמה ותושייה ותכנון ומקוריות, מה שתגיד על מפקד טוב, הוא שם. כשהוא היה נפגש עם דיין, והוא היה מפקד צעיר, שדיין היה קורא אליו ואמר לו, אתמול הייתה קראה תקרית, או היה פיגוע, או הייתה חבלה במקום מסוים, אריק לא חיכה לפקודה. הוא היה עוזב את החדר והולך חזרה ליחידה. הוא כבר ידע לאן הוא צריך ללכת. ועליו אמר פעם באמת משה דיין שמוטב לו סוסים אבירים מאשר שברים שצריך להחזיק אותם. סוסים שרצים קדימה. Unit 101's job was to infiltrate into neighbouring Jordan and Gaza and mount reprisal raids against Arab civilians and troops. In October 1953, under Sharon's command,
Unit 101 destroyed a Jordanian village, Kibya, in reprisal for the murder of a Jewish woman and her children. 69 villagers were killed in Kibya, half of them women and children. It caused international outrage. קיביה. קיביה זה הייתה אחת הפרשות שהדברים קרו בפועל אחרת ממה שתכננו וממה שחשבנו. ברגע שתקפו את הכפר והשתלטו עליו, אז חלק גדול מהגברים ברחו והשאירו נשים וילדים בבתים. ולא הייתה עוד אז הטכניקה שעשינו אחר כך לבדוק בתים לפני פיצוץ או משהו כזה. ברגע שראו שאנשים יצאו וקראו לאנשים לצאת ויותר לא יצאו, אז פוצצו את הבתים, וחלק מהבתים כנראה שהיו שם נשים וילדים. We never knew when we demolished the buildings there that people were in. Do you take responsibility for that? I'll tell you, I was myself there with the unit, and I myself checked most of the buildings that were destroyed. And I can tell you that I didn't see anybody there. The buildings were quite big buildings. When Unit 101 was disbanded, Sharon and his men were transferred to the paratroops. As Sharon rose in the army, he carried out the ugly side of others' political decisions. In the process, Sharon gained the regard of Israel's founding Prime Minister, David Ben-Gurion. Sharon, what I think about him, he's a nice boy, a good soldier. Ben-Gurion also said that Arik could be a great commander, if only he learned to tell the truth. ואני יום אחד באותם הימים נפגשתי עם שרון. ושאלתי אותו, מה זה? אתה מוסר לראש הממשלה ושר הביטחון דיווחי שקר על פעולות שעשית? ושרון אמר לי, אני שיקרתי בסמכות וברשות. ופירוש הדבר היה שהוא יצא לפעולות מסוימות באישור רמטכ"ל משה דיין, שנתן לו הנחיה כללית. וכאשר בשדה הדברים התפתחו אחרת, ובמקרים מסוימים היו יותר מדי הרוגים או יותר מדי נפגעים בצד השני, שרון לקח על עצמו את האחריות למעשה, ולא אמר את האמת. היה בו משהו שלא הייתה בו משמעת. זאת אומרת, זה אני. אני זוכר שהייתי איתו פעם בפעולה בצפון, והוא היה ראש מטה. מעליו היה אלוף פיקוד דוד אלעזר דדו. הייתה מהומה גדולה מאוד בשטח, ירו טנקים, הייתה ארטילריה, ירו שם מקלעים כבדים, ואלוף פיקוד צפון, דוד אלעזר, הגיע למקום, והוא אמר, חדל אש. ואז אריק הסתכל אליו ואמר אל מכשיר הקשר, עוד 3 דקות אש, כל הכלים אש. בדיוק כעבור 3 דקות פסקה האש. ואז אריק פונה לדוד אלעזר, שהוא היה אלוף, ואומר לו, ראית איזה משמעת אצל התותחנים? אז דדו מסתכל לאריק בעיניים ואומר לו, כן, אצל התותחנים. I believe that orders should be obeyed. But sometimes you come to a situation where you have to think about the orders that you get. And I believe that you have to divide the orders according to certain categories. First of all, you have to obey the orders of the state, the country that you serve. And then you come of course, to a problem. Should you obey, to whom should you be loyal or more loyal? To your troops or to your superiors? And I must tell you that in many times, I believe you must be more loyal to your troops than to your superiors. Sharon shared in the glory of Israel's 1967 victory against the Arabs.
He commanded a division in the Sinai, but he was never a fully accepted member of the General's Club. Although Sharon didn't get on with his peers in the army, he was useful to the Minister of Defense, Moshe Dayan. Following the 1967 war, Palestinian resistance to occupation and terror attacks against Israel reached a peak in Gaza. Under Dayan, Sharon set about cracking down on them with vigor. בשנת 70 ישבנו בנחל עזה, ואז אמר לי אריק, אני אכריע את הטרור בעזה. אמרתי לו, אריק, קראתי את כל ספרי הטרור, ולא קראתי בשום מקום שמישהו הצליח בכוח בסופו של דבר להכריע את הטרור. אמר לי, תבוא הנה בעוד 3-4 חודשים. شارون اجتهاده انه من اجل الامن اضطر انه يفتح شوارع في مخيم الشاطئ وفي رفح، وهذا معناه ازاله بيوت لاجئين، يعني عمل مش سهل، بس لم يكن هناك اعتراض لا من ديان ولا من الحكومه الاسرائيليه، يعني افسحوا المجال لشارون ان يحقق هذا، وفعلا يعني هدمت بيوت كثير من اللاجئين. והוא היה אלוף פיקוד שהלך ברגל עם היחידות מבית לבית, מבונקר לבונקר, מפרדס לפרדס, כדי להסביר למה הוא מתכוון. וכעבור 3 חודשים עזה שקטה, והטרור שם הוכרע ביד קשה, ביד אכזרית. הוא הטיל את חיתתו על עזה. חששו ממנו, פחדו ממנו. זה הוא הסביר לי פעם, בצורה מאוד פשוטה. הוא הלך לשים קץ לטרור בעזה. הוא היה אלוף פיקוד הדרום. והשיטה שלו הייתה מאוד פשוטה. כל ערבי שנתפס עם נשק, נהרג במקום. Sharon's reputation among the Israeli public as the man who knows how to deal with terror started with his actions in Gaza. I met Ariel Sharon in the 70s for the first time in his farm. He invited me to his farm. I don't know why, but he invited me to his farm, and we spent most of the day together with an Israeli journalist who introduced me to him, and we talked. Every Israeli politician I met impressed me in one way or another. I must confess that not only he did not impress me, but I left his farm frightened stiff of him, of what he could do in Israel. At that time at least, he was a straightforward man. He was speaking his mind off. And I discovered that this man is, he's capable of anything when it comes to Arabs. I think it's more than hatred. He despises Arabs, he hates them. He believes that if there were no Arabs in Israel and Palestine in a general way, it would be the best thing in the world. شارون سيء، يعني ما في شغلة كويسة اللي أقولها على شارون. شارون سيء جدا، يعني رجل يعني نقول بالعربي دموي، bloodthirsty، يعني هو رجل دموي. أوجي إلاي، أوجي إلاي، أوجي إلاي، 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 أوجي. Sharon's supporters maintain that he was simply defending Israel against terrorism. But in 1973, Sharon quit the army after being blocked by his superiors from being chief of staff. אני כחבר שלו, וכמי שעוסק בנושאי ביטחון בעיתון שהיה אז הכי גדול במדינה, המעריב, הולך לרמטכ"ל דוד אלעזר כדי לשאול אותו, מה עשית? למה אתה מוציא איש יוצא דופן כזה מצה"ל? אני רואה בכך עוול כל כך גדול, שאני בפעם הראשונה אומר, מי שלא רצה את שרון כרמטכ"ל, יקבל אותו כשר ביטחון. ומי שלא יקבל אותו כשר ביטחון,
יקבל אותו כראש ממשלה. Sharon's first steps on the political ladder were taken when he stood as a right-wing candidate in the 1973 parliamentary elections. Days after leaving the army, Sharon became a politician. He exuded confidence. אנחנו עומדים על גדות תעלת סואץ. כל עוד אנחנו עומדים על גדות התעלה, אין למצרים כל סיכוי לנצח במלחמה או להשיג הישג כלשהו במלחמה כוללת או במלחמה חלקית. But on the 6th of October 1973, tens of thousands of Egyptian troops attacked across the canal and rendered Israel's army chaotic with shock. Sharon was drafted from the reserves back into the army as a general and posted to the area in which just months earlier he had been the commander. He arrived with an armoured division and a caravan full of journalists. אני זוכר שנסעתי אל אריאל שרון באותו יום כיפור ה6 באוקטובר, והוא מקבל כל הזמן טלפונים מפיקוד דרום, ומוסרים לו שעמדה שלנו, מעוז כזה או אחר, נפל בתעלת סואץ. הידיעות הן מאוד קשות. אני שואל את אריאל, מה יהיה? הוא משיב לי, יש לך ספק איפה שזה ייגמר? רק בצד השני. הבנתי שהצד השני זה הצד השני של תעלת סואץ. אנחנו עודפים את המצרים מהשטחים עליהם הם הצליחו להשתלט כשתפסו אותנו בהחלט במצב לא נוח. אולי הדבר החשוב ביותר זה שבגזרה עליה אני מופקד, הגענו היום ממש לקו המים ונראה לי שמה שנותר עכשיו זה פשוט להשמיד את הכוחות המצריים. 7 days later, Sharon commanded a historic crossing of the Suez Canal. His division slipped through the Egyptian lines to establish a bridgehead that turned the tables and led to Israeli victory. This exploit was achieved at high cost when the Egyptians attacked Sharon's units in the rear. Later, Sharon crossed the canal with Minister of Defense Moshe Dayan. For Dayan, the war spelt a crashing downfall amid public acrimony that he failed to prepare for the Arab attack. But for Ariel Sharon, it made his whole future. אז נולדה הסיסמה הזאת, אריק מלך ישראל. הוא הביא את צה"ל מעבר לתעלה, וכבש חלק ממצרים מערבה מן התעלה. ואם זה היה תלוי בו, הוא אז לא היה רמטכ"ל, הוא היה מפקד אוגדה, הוא היה הולך עד קהיר. Having triumphed at the Suez Canal, Ariel, king of Israel, returned to politics. He set about forming a new political alliance. אריק חזר בתור הסמל לניצחון. זה נתן לליכוד נקודת זינוק לגמרי חדשה אחרי מלחמת יום הכיפורים. כי הכוח שלו, זה לא היה אותו אריק. זה היה אריק אחרי הפציעה עם התחבושת בראש, אחרי זה שאמר שלא נשברים, ועם כל הכוח הזה הוא בא לפוליטיקה. הוא היה יכול להכתיב כל דבר. הכוח שלו היה בלתי מוגבל. ההרצה של האנשים אליו הייתה מאוד מאוד גדולה. הוא היה מופיע כמו מנצח. Sharon used his status and his energy to create the right-wing Likud coalition, comprised of those previously excluded from power in Israel, which in 1977 shattered 29 years of Labour Party rule. The new men in power had a different view towards the occupied territories. What occupied territories? If you mean Judea, Samaria and the Gaza Strip, they are liberated territories. They are part, an integral part of the land of Israel. While Begin articulated the vision, Sharon set about carrying it out. Sharon and Begin adopted the Settlers, a religious ideological movement who believed that the territories Israel has occupied since 1967
The West Bank, Gaza and East Jerusalem belong to the biblical land of Israel. בהתכנסותנו כאן יש סמליות משום שהמאבק האמיתי המתנהל כבר עתה הוא המאבק על ארץ ישראל. Over the next 20 years, Sharon held various ministerial portfolios in almost every government and used them to sponsor more than 100 settlements throughout the West Bank and Gaza, defying international public opinion. Planting settlements in densely populated Palestinian areas makes it almost impossible to construct a future Palestinian state. בסמוך לעיר שכם אנחנו רואים את היישובים ברכה, שהיישוב שמורכב מ4 מאחזים. אנחנו רואים את היישוב יצהר עם הקטע המערבי שלו, שלהבת. סמוך אלינו את הכפר ג'ית ועל ידו צרה ותל. את כל אזור קרני שומרון. אריאל שרון בהחלט יכול להיחשב באופן היסטורי כאבא של ההתיישבות. יש ביטוי אבי ההתיישבות ויש ביטוי אבא. אני משתמשת בביטוי אבא, מכיוון שהוא פשוט ליווה אותנו יד ביד מגבעה לגבעה. People used to make fun of the fact that he carried around this map of the West Bank with the settlements. But that map was based on his assessment of the high ground and the importance of the high ground to the defense of Israel. And he went around and built a settlement on each hill or mountain that was important for tactical purposes for the defense of Israel. That is the map that, I call it an historic map, which I brought to the cabinet in July 1977, bringing to the cabinet in order to get their approval our program of settlement in Samaria and Judea. We had a problem here, how to keep in our hands the high important strategic terrain which was overlooking the coastal plain. מזלן של ממשלות ישראל שהיה להם שם אדם כמו שרון. אחרת, לפי דעתי, המפה של יהודה ושומרון לא הייתה משתנית כפי שהיא השתנתה. שהיום יש שם למעלה מ-200,000 אזרחים ישראלים, כמו שאומר שרון, בקו החזית הקדמי להגנת מדינת ישראל. Sharon is a secular man, but he's had no trouble in reconciling his secularity with the religious fanaticism of the settlers. So long as they served his aims, Sharon was willing to sponsor their cause. I remember that when I first came to the cabinet with that map of settlements in Samaria and Judea and Gaza, I remember that it was very hard, and altogether people laughed, mocked, joked, almost stoned me for that. What is the fact? The fact that we have done it. מה שהוא עשה גם ימנע את הקמת המדינה הפלסטינאית. הוא עשה את זה כל כך טוב, שעכשיו, טוב מבחינת איך שאני רואה את זה, שעכשיו שהוא רוצה לעשות new partition plan, תוכנית חלוקה חדשה של ארץ ישראל, זה פשוט לא ילך לו. מכיוון שהוא חינך אותנו כל כך טוב, והוא פרס אותנו כל כך טוב, שהוא יכול להתאמץ מאוד מאוד. אבל זה פשוט הצליח לא בשביל אריק שרון ולא בשבילנו, זה הצליח בשביל ארץ ישראל. והיום אנחנו פורסים, ואנחנו חזקים, ואנחנו סקרנים לגבי הגבעה הבאה. In 1979, Begin signed the Camp David peace treaty with Egypt. Sharon had opposed it, but later changed his mind after being offered a role. When President Sadat of Egypt invited him to Cairo, Sharon undertook a road tour of his old battlegrounds in Sinai, much to the consternation of his Egyptian escort. One connection here, that we are here now. We can proceed, but when we will come here,
I want to take the road from here to the old road. After the treaty with Egypt was signed, Generals Dayan and Weizmann protested at Begin's unwillingness to negotiate in good faith with the Palestinians and resigned from the government. Begin made Sharon Minister of Defense. For Sharon, it may have helped to raise the pain of his previous exclusion from the role of Chief of Staff. אתם מקבלים כשר הביטחון את אחד הלוחמים, המפקדים והמצביעים המהוללים ביותר בתולדות ישראל, סבא. אני בטוח שבתפקידו כשר הביטחון יוכיח את כל יכולתו. Sharon on one occasion took a different attitude to the settlers. After being made Minister of Defense, he evacuated the settlement of Yamit in the Sinai, as required by the Camp David Treaty. אריק היה השר היחיד מצד אלה שהחליטו על הפינוי וביצעו אותם, היחיד שנטל אחריות מלאה והגיע לפתחת ימית מספר פעמים, תוך בחינה של מקרוב של מה שקורה, אם כי התקשה מאוד להסתכל עין בעין מול המפונים, מתוך ידיעה מה הולך לקרות איתם. בכל שיחה שהייתה איתו, הוא ידע, שהיינו מתארים לו מה קרה, או מה הולך לקרות, הוא ידע בדיוק בפירוט איפה המקום נמצא, כמעט את רוב האנשים הכיר אישית, וידע איך להגיע ואיך לחזור ואיך הדבר ומה הדבר הזה יכול לחולל ולהשפיע, גם מבחינת דרך הביצוע וגם מבחינת האפקט על האנשים. Amazingly, given the fanaticism of the settlers, the evacuation was carried out without anyone being killed. All the houses were demolished, reportedly to prevent any of the settlers returning. אם ישאלו אותי כמומחה ליהודה ושומרון ברצועת עזה של היום עם מאות אלפי מתיישבים, האם זה ניתן לעשות שוב? הייתי אומר שזה יהיה כמעט בלתי אפשרי, בלי לייצר איזה שבר אמיתי בעם ישראל, ואולי אפילו עד כדי לפורר אותו, וגם טכנית זה לא אפשרי. After the Yamit evacuation had sealed the peace with Egypt, Sharon turned his attention to the north. PLO bases in southern Lebanon had rocketed Israel. Sharon took Israel to war in the Lebanon in what was announced as a 40-kilometer incursion to drive the PLO away from Israel's border. השעה 10:53, כוח שריון של צה"ל נכנס לפני כ-50 דקות, ובכך החל למעשה המבצע שהתגלגל מעתה ועד סיומו עדיין אינו ברור. Sharon had spent months planning the war and met secretly with Christian militia allies who he planned to help install as Lebanon's government once they kicked the PLO out of Beirut. הוא נתן לי הרצאה על חזון שלום, אתה שומע מה שאני אומר? בפברואר 82. חזון השלום של אריק לגבי לבנון. הוא אמר, יחד עם הנוצרים, אנחנו נשחרר את לבנון משלטון סוריה ומשלטון הפלסטינאים, בדרך של מלחמה. ואז יהיה לנו רצף שלום, מאלכסנדריה במצרים בדרום, ועד טריפולי בצפון לבנון. זה יהיה חוף אחד של שלום. הוא טעה לכל אורך הדרך. Almost immediately, Israeli soldiers were fighting in refugee camps, towns and cities, at huge cost to civilian life. From the outset, the war in Lebanon was unpopular in Israel, in a country where everyone does military service. For the first time, reserve soldiers returning from the front joined the demonstrations against the first war Israel had ever initiated. יצאנו למלחמות ישראל לעתים על שמך. באופן
מאוד מפתיע, הרבה מאוד אנשים שקודם לא היו בפוליטיקה מיד הגיעו. בשבוע הראשון זה מאוד מעניין, בניגוד לתנועות מחאה אחרות, זה מיד. ומסוף השבוע הראשון של המלחמה, כשהגיעו החיילי מילואים הראשונים לחופש פעם ראשונה הביתה, הוא קפץ בצורה לא רגילה. זה המקום שבו אתה יודע שהעסק לא עובד יותר. חיילי מילואים באים הביתה ומספרים, או מתלוננים, ויודעים, ושם ידעו שהמשחק כדורגל הזה לא מצליח. אלינו אווירון, קח אותנו ללבנון, נילחם בשביל שרון, ונחזור בתוך ארון. As the Israeli army headed north, beyond the original 40-kilometer limit, Sharon bombarded the cabinet with military data. הר הרחוק ההוא, אחר כך אתם רואים גיא לפניו. But some ministers were concerned that Sharon might not have explained the real purpose of the war. ביום השלישי של המלחמה, כשאני ביקשתי שיגידו לנו מהן מטרות המלחמה, מפני שזה כן נושא שממשלה צריכה להחליט עליו. לא בשאלות טקטיות מבצעיות, דברים שחברי ממשלה אינם בקיאים בהם ואינם מומחים להם, אלא לגבי מטרות המלחמה. והובטח שתתקיים ישיבה שתדון במטרות המלחמה. לא נתקיימה ישיבה כזאת, וזו הייתה אחת הסיבות שהתפטרתי. Part of the Israeli public felt deceived. They had been told that it would be a limited operation to create a security buffer. But within just a week, 400 Israeli tanks and 1,000 guns were besieging Beirut. For 2 months, the Israeli army repeatedly bombed and shelled Arafat's headquarters, killing thousands of civilians in the process. In August 1982, Yasser Arafat and an estimated 14,000 PLO fighters left Beirut under a US brokered deal. Sharon was in Beirut to observe the departure of Arafat. أنا في تقييمي ينبغي على الفلسطينيين أن يعطوا جائزة لشارون على الخدمات التي قدمها للقضية الفلسطينية. وخاصة في حرب 1982 وهجومها على بيروت. في بداية الثمانينات كانت منظمة التحرير الفلسطينية والحركة الفلسطينية الوطنية الفلسطينية متمركزة في بيروت وفي لبنان وتكاد تنسى فلسطين. جاء شارون وطرد الفلسطينيين من هناك عنوة ولم يترك لهم محلا. فتوجه النشاط الفلسطيني نحو السكان في المناطق المحتلة. כשהוא הוציא את אש"ף בלבנון, ולא הבין שהוא יוצר ואקום, חודשיים אחרי שהוציאו את אש"ף מלבנון, קם חיזבאללה, שהוא פי 10 גרוע מאש"ף, שגרם לה הרבה, שהשפיל את צה"ל פעם אחרי פעם. ב-84 קם החמאס, בגלל זה שהיה ואקום, דווקא בגלל זה שאש"ף לא היה פה, והוא לא הביא את זה בחשבון. אני חושב שמלחמת שלום הגליל הייתה מהמוצדקות במלחמות ישראל. מהמוצדקות ביותר במלחמות ישראל. ואני חושב שהחמור שקרה כתוצאה מהדבר הזה, זה שכתוצאה בעיקר מנושאים פוליטיים פנימיים ומחוסר אחדות בעם ומהיעדר קונצנזוס. אנחנו רואים הרי היום מה שקורה בנושאים מרכזיים ובניסיון להפיל ממשלה על ידי העבודה והשמאל בארץ. לא השגנו מה שיכולנו להשיג, יכולנו להשיג יותר. On the 15th of September 1982, Sharon's Christian militia allies went on a 40-hour rampage of rape and murder in the Palestinian refugee camps of Sabra and Shatila in Beirut. It's estimated that more than 1,000 people were slaughtered, causing international outrage.
In Israel, 400,000 people protested against Sharon in the biggest demonstration the country has ever seen. צריך לזכור גם שסבא ושתילה זה סמל, משום שזה באמת היה טבח איום ונורא. אבל סבא ושתילה זה סמל שצריך להבין אותו עוד יותר. גם על רקע מה הוא מסתיר בעניין מלחמת לבנון. מלחמת לבנון, הישראלים, עוד פעם, במסגרת הרגישות המופלגת למה שקורה להם, וקהות החושים הגמורה למה שקורה לאחרים, שוכחים שמלחמת לבנון נהרגו בין 15 ל-25 אלף בני אדם בלבנון. רובם לא חיילים. רובם לא לוחמים פלסטינים. Sharon had to face an official commission of inquiry. It found that he bore responsibility for ignoring and not acting to reduce the danger of a bloodbath when he allowed his Christian allies into the camps. It suggested his removal from the post of Minister of Defense. אריק, מבחינה זו עבר מהפך מאוד גדול. מלהיות הגיבור שבגיבורים, פתאום הוא הפך לאיש אפילו נרדף בגלל לבנון. ומי שהיה חולם אז, בימים של לבנון, שהאיש הזה יהיה ראש ממשלת ישראל, שינסה להוביל את ישראל לשלום, לא היה מאמין. Although part of Israeli society regarded Sharon with loathing for his record, many lauded him for it, believing they were safe in his hands. מותק שרון, הוא יציל אותנו, רק הוא, שרון מלך ישראל, אמן. Despite the Commission's findings and the public outcry over Sabra and Shatila, Begin retained Sharon in his cabinet as minister without portfolio. Sharon set to work, rebuilding his political career. אריק שרון, כל חייו הוא חי בשביל לעשות דברים כדי להישרד ולעשות עוד צעד אחד, בסבלנות רבה מאוד. עם הכריזמה שיש לו, עם האופי הקשה שיש לו, זה עובד עד היום הזה. ועל אף שמשה דיין החליט שהוא לא יעלה מעל דרגת אלוף משנה. עלה. מי העלה אותו? רבין. כי כשצריך הוא יודע להתחנף. כשצריך הוא יודע לא להיות באיזה מקום. וכשצריך אז הוא בא להגיד את מה שהוא אומר, רק בשביל שישמעו שהוא אומר משהו חדש. אפילו אם, אני לא יודע אם הוא יודע שהוא לא נכון, אבל מתברר שהוא לא נכון. In 1994, Sharon's nemesis, Yasser Arafat, returned to the West Bank and Gaza under the Oslo peace accords led by Prime Minister Yitzhak Rabin. Sharon appealed to old fears buried deep inside Israeli society. הופעת יאסר ערפאת בעזה וביריחו. ברשותה, בעידודה ובהסכמתה של ממשלת ישראל. מסמלת פתיחתו של סיבוב חדש מסוכן בהיסטוריה של המדינה היהודית. ערפאת בא כדי להקים את המדינה הפלסטינית, וזאת עלינו למנוע. A month after Sharon's speech, Rabin was assassinated by a Jewish religious zealot. Over the next 5 years, Oslo unravelled amid distrust on both Israeli and Palestinian sides. As Oslo teetered on the brink of collapse, after negotiations between the two sides stalemated, Sharon, fully aware of the sensitivity of the situation, marched up to the Al-Aqsa Mosque with a massive police escort. The Palestinian reaction was predictable. There was no provocation here. The provocation was only on the other side. The Second Palestinian Intifada, uprising, started the following day.
both the Palestinian violence and the scale of the Israeli reaction to it was of a different order of magnitude compared to that of the first Intifada in 1987. 5 months into the Intifada, Israel voted Sharon in as Prime Minister with a large majority. Sharon's campaign portrayed a caring grandfather. Now, his rehabilitation was complete. איך האיש הזה, שהיה ונשאר איש הכוח, איש תוקפני, איש בלי רחמים, נראה לאנשים כמו סבא טוב, טוב לב, וכזה נוח לבריות, איש שלום. אנשים מדמיינים להם שרון שהם רוצים לדמיין לעצמם, בלי כל קשר לשרון האמיתי. But some settlers knew why they had voted for Sharon. From the very start of the Intifada, settlers in the occupied territories had been killed. The daddy of the settlers, now Prime Minister, paid his condolences to a settler family and was ambushed. תגיד לי, ארי! תגיד לי! יורים לנו על הבתים! 8 חודשים! איפה אתה מאיפה? בשביל מה? אתה השליח שלנו, תעשה את העבודה! אנחנו לא יכולים, לא נמשיך לקבור מתים, לא נמשיך לקבור מתים, נמאס! זהו. לא בחרו אותך בזמן של שלום, לא בחרו אותך בזמן רגוע. שמו אותך כי יודעים שאריק שרון יודע לעשות מלחמה. The settlers weren't to be disappointed in Sharon. When the Intifada escalated at the end of 2001, Sharon demonized Arafat as the source of all the trouble. In December 2001, Sharon confined Arafat to his headquarters in Ramallah and sought to exclude the elected president of the Palestinians, humiliating him in the process. לפחות היום, כשיאסר ערפאת מאיים על היהודים, כשהוא יושב בשערי ירושלים, במוקטעה, ברמאללה, היהודים רובם מכירים בכך, ולכן גם בחרו שוב ושוב באריאל שרון, כדי שיעשה לו לפחות את מה שהוא עשה לו בביירות. רק היום שרון החליט שהוא יישאר כהומלס הכי ידוע בעולם, עם חדר וחצי במוקטעה עם מקלחת. לשרון אין מגבלות, לא פוליטית, לא מוסרית ולא שום מגבלה אחרת. הוא יכול ללכת עד לסוף ועד מעבר לסוף למען המטרות הלאומיות כפי שהוא רואה אותם, והמטרות האישיות שלו שזה בעיניו אותו הדבר. הוא בכל מצב מגשש ורואה עד לאן הוא יכול להגיע. כשעוצרים אותו, הוא עוצר, הוא מחכה להזדמנות הבאה. In just 1 month, March 2002 alone, 140 Israelis died in suicide bombings. Now, the wider Israeli public demanded action. Sharon lived up to expectations. He attacked Arafat's headquarters, sent tanks into almost every Palestinian town, Ramallah, Nablus and Bethlehem among them, and jailed thousands of Palestinians, many without trial. Infamously, Sharon attacked and bulldozed Jenin's refugee camps. In 2 years of unabated conflict, more than 2,000 Palestinians and almost 1,000 Israelis were killed, most of them civilians. Sharon's policies failed to stop the attacks on Israel. In the 2003 election, Sharon was voted in again with a huge majority. מבחינת ההיגיון, מי שלא יכול להיות שר ביטחון, בטח לא יכול להיות ראש ממשלה. אז איך קורה אצלנו שזה עובר? ביידיש אומרים פשטייך נישט. אני עומד ולא מבין. אולי זה חלק מחוסר הבגרות של הציבור היהודי לקיים מדינה בפני עצמה. The two key words in the Israeli vocabulary would explain it. Fear, bitachon. It's a miraculous word. If you say bitachon in Israel, everybody stops talking and listen to you. Which is again natural. I mean, if people feel threatened, fear becomes the only feeling they will have, and therefore they would vote for him. The second thing is en brera, which is
we have no choice but to fight the Arabs, is something which successive Israeli rulers have embedded in the mentality of the Israelis. יש הערצה מאוד גדולה למי שזיין להם את הצורה, כמו שאומרים בעברית מלוכלכת. משהו מרסילס, זאת אומרת, חסר רחמים. ככל שכרגע במצב הזה נראה גם, זאת אומרת, הדימוי שמשדר גנרל, אם הוא משדר דימוי של אדם חסר כל התחשבות, לא בנו, אלא בפלסטינאים, חסר כל רגישות, לא כלפינו, אלא כלפי הפלסטינאים, המניות שלו עולות. ולגבי שרון, אני מתפתה לומר, אני אומר את זה מתוך תקווה, לא מתוך איזו ודאות, לא מתוך שאני באמת חושב את זה, מתוך תקווה. אני רוצה להיות אופטימיסט. אז הייתי אומר גם לגביו, ניתן זמן לזמן. אני לא בטוח שהעבר של שרון מעיד בהכרח על עתידו. Since his re-election, Sharon has been under American pressure to engage in a peace process. He's acknowledged the occupation, conceded the possibility of a Palestinian state, and talked of painful concessions. But Israel has been building a wall, avowedly to stop terror attacks. It causes the Palestinians further loss of their land and fences them in. Sharon's actions have profoundly shaped Israel's destiny, but he's never publicly stated a vision. You know, he's a farmer, and that's a very important side to his personality. And he tells about how he has watched the cow bellowing as it is moved from the large corral to the smaller corral till finally into the chute where it's taken to the slaughter. And he sees himself in some respects as the cow or the bull being cornered, and his job is basically to shut the gates so that it becomes impossible to move him from the larger corral to the smaller corral to the chute. And if you look at the way that he deals with efforts by outside powers to try to move the process forward, he's always putting gates, shut gates in front of them. He's prepared to have those gates opened, but he'll extract a price for that. That's his tactic, and it's quite effective. But just as he imagines himself as the cow and the bull, so he understands that it's very effective to treat others in the same way as the cow or the bull, and to move them through the corrals until he's got them in the chute and where he wants them. Next Tuesday.